השבוע. תודה רבה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. יש לנו אחלה תוכנית בשבילכם, כאן בכאן 11. אנחנו נדבר הערב על המאבק על הקול המזרחי בבחירות, ועל המתיחות בדרום, ועל הרעיון המגומגם של בני גנץ. ראיתם את זה, הוא לא הצליח לדבר עם יונית, כי היה פער בין השידור שלה בארץ, ובין זה שגנץ חושב שהוא יכול להיות ראש ממשלה. פעם בשבוע, כבר מתחילים. תודה רבה שהצטרפתם אלינו. זה לילה מיוחד, כי הלילה אנחנו מעבירים את השעון לשעון קיץ, אז זה אומר שיש לנו שעה פחות לישון, אז לטובת כל מי שיפספס את השעה הקריטית של החלום, בסוף אתם מרומים בבית ספר. זה רק שתדעו איזה בושות רואים לכם כולם. והשבוע הוא גם שבוע מיוחד, כי השבוע התרחשה סוף סוף דרמה פוליטית אמיתית, ונראה שמפלגת כחול לבן נכנסה השבוע למגרש של הגדולים. במפלגת כחול לבן נשאר, יצטרכו כנראה להידרש גם לדוח מבקר המדינה מהיום, שקובע שמפכ"ל המשטרה דאז רוני אלשיך העניק לחברת המימד החמישי, שבראשה עמד בני גנץ, פטור ממכרז על פרויקט בהיקף של מיליוני שקלים. משטרת ישראל ניהלה מסע ומתן עם חברה שפיתחה טכנולוגיה בוסרית בעשרות מיליונים ללא מכרז. הנס הזה קרה לחברת הסייבר הממד החמישי, אולי בגלל השמות המפוצצים שהיא התחמשה בהם. נשיא החברה, רם בן ברק, הוא המשנה לראש המוסד לשעבר, היושב ראש הוא בני גנץ, הרמטכ"ל לשעבר, שניהם היום מראשי כחול לבן. גם המפכ"ל וממלא מקום מפכ"ל לשעבר שימשו יועצים בחברה, כך שזה לא מפתיע שהדלתות במשטרה נפתחו במהירות. כמה במהירות? כזאת מהירות שהשוטרים בקושי הספיקו לסגור את הריצ'ראץ', בכזאת מהירות. סליחה, יש מצב שבני גנץ ניצל את הקשרים שלו במערכת הביטחונית כדי לקדם רכישה של הטכנולוגיה שלו מכספי ציבור בלי מכרז? איך זה קורה? ב-2016 פונה החברה למשטרה ומציעה לה טכנולוגיה של בינה מלאכותית למלחמה בפשיעה. בתוך זמן קצר מורה המפכ"ל רוני אלשיך לבחון את ההצעה, וכמעט במקביל כבר מתחיל מסע ומתן כספי לרכוש את הטכנולוגיה ב-50 מיליון שקלים. והדבר החמור ביותר, המשטרה מדווחת דיווחים כוזבים לוועדת הפטור על כך שהחברה קיימת יותר שנים ממה שהיא קיימת באמת, ושיש לה כבר לקוחות ומוצר מדף, כך או כך האוצר בלם את ההתקשרות, ובינתיים הממד החמישי כשלה ונסגרה. ופורקה לכמה מימדים, אני קניתי במבצע קצת אורך. כן, זה אחרי. עכשיו אני מבין למה הסטארט-אפ של בני גנץ נכשל. מי מנסה לבנות בינה מלאכותית עבור המשטרה? כל בינה מספיק מתקדמת ישר מבינה שבמשטרה אין לה סיכוי להתקדם. אלא, מה אני אעשה פה? אני בינה, מה? אגב, זה מעניין, כי אם הסטארט-אפ של גנץ כן היה מצליח בסוף, אז אולי הוא לא היה רץ לראשות הממשלה, ואז יאיר לפיד היה המועמד המוביל, והיו פורצים לטלפון שלו ומוצאים חומרים מביכים. כמו נגיד זה שתמונת הרקע בטלפון של יאיר לפיד היא תמונה של יאיר לפיד. אבל הסטארט-אפ של גנץ כשל. סטארט-אפ של גנץ כשל, ויכול להיות שהיה בו גם משהו מאוד מסריח. ואם זה באמת המקרה, וגנץ ניסה להטות מכרז באמצעות קשרים אישיים, יש לזה רק משמעות אחת. הבן אדם בשל להיות ראש ממשלה בישראל. הוא מוכן. וזאת למרות שבתחילת השבוע גנץ התראיין לחדשות קשת ונתן ראיון מגומגם שהוכיח את מה שידענו. הוא נמנע מלהתראיין כי הוא חסר ביטחון, חסר ניסיון, ולא ברור עד כמה הוא מסוגל לענות על שאלות קשות. ועם עוד פרטים על הראיון ועל התגובות, אני רוצה לפנות לגיא אדלר. ערב טוב לך, גיא. ערב טוב, גיא, אתה נמצא בדסק. נכון? סליחה? איפה אתה? מה זה? איפה אתה, גיא? אני בדסק, אחי, אני... איזה דסק? בדסק. הדסק. אז בני גנץ נתן ראיון לא מוצלח. יש צפי שזה ישפיע עליו בסקרים הקרובים. איך להגיד, אני מקווה שזה לא ישפיע עליו, כי אני לא יודע איך הוא ייקח את זה, כי גנץ... בוא נגיד שכדאי להרחיק ממנו דברים חדים, אם אתה מבין למה אני מתכוון. אני מבין שלפיד יכול להישאר לידו, זה מה שאני מבין. אבל אני לא מבין למה אתה מתכוון. הבן אדם הוא קצת... אוהב לשרוק. כן, בסדר, כולם אוהבים לשרוק, זה כיף. זה כמו לשיר בלי מילים, זה נחמד.
לא. מה? משהו שם לא... הוא אוהב להבריג גנורות ליד הראש, זה רק הגיוני. איפה עוד תבריג גנורות? נו, אתה... הבן אדם קוקו לוקו אחו שרמוטה, אני לא מבין מה אתה... דבר... לא, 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 לא. דבר ראשון, אתה לא תתנסה עליי פה עם המונחים המדעיים שלכם. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא לא משוגע, זה סתם משהו שהליכוד מנסה להדביק לו עכשיו, אבל תקשיב, הוא היה רמטכ"ל, ביבי אפילו העריך לו את הכהונה. השאלה שצריך לשאול עכשיו, זה עם חוסר הניסיון של גנץ, שחדש בפוליטיקה, ולא יודע... לא, זה, זה, אתה, אדוני גנץ גנוב. אתה מבין שהוא, הבן אדם... אתה יודע שיש מצב שהוא דמיין את בוגי כל הזמן הזה. גיא, גיא. קודם כל, מי מאיתנו לא מדמיין את בוגי לפעמים? דבר שני, בוא, נו, סתם פתאום גילו שגנץ לא שפוי. די, יש לי ביקורת על הבן אדם, אבל להדביק לו איש פיוד, זה לא מרוחק. אוקיי, כנראה שאתה לא, כנראה שאתה לא ראית את הסרטונים שהליכוד העלו לטוויטר. לא. יונית, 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 יונית. יונית, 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 הנה אני עונה לך. על, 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 על הבסיס. לא להפיל את חמאס, לא להיכנס לעזה מבחינתך. חמאס, חמאס, חבריי מכירים אותי, יציב לחלוטין. הציבור מסתובב, שופט אותי, רואה את זה בכנסים. נדמה לי שאפילו הסקרים די... יציב לחלוטין. יציב, יציב לחלוטין. יציב לחלוטין. כן, רק לא, לא הבנתי מה הם חושבים על היציבות שלו? כן, שהיא לחלוטין. אה, אוקיי. אבל אתה, תבין שנייה, אתה לא יכול לזלזל, באמת, כל אדם שעיניו בראשו, והן לא מסתובבות ככה מפחיד. היא יכול לראות שגנץ, הוא לא איתנו. לא, הסרטון הזה לא אומר כלום. מה זאת אומרת? זה מניפולציה של עריכה, זה כלום. לא, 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 זה ברור שהוא סובל מתסמונת חמורה של יש מוזיקה של פסיכו ברקע כשהוא מדבר. לא, זה לא שם של תסמונת. תסמונת קשה מאוד. לא, זה לא שם של תסמונת. גיא, נו די, תרציני קצת. אתה בא להתווכח עם הספרות המקצועית? אין שום בעיה. אתה לא הספרות המקצועית. נו, אוקיי. אתה יודע שאחד המאפיינים המרכזיים של הפרעת אישיות גבולית זה, ואני מקריא, לגמגם בראיונות עם יונית לוי? לא, זה לא כתוב שם. אתה יודע את זה? זה לא כתוב שם. אתה לא יודע? לא. אתה יודע מה זה סכיזופרניה? אתה רוצה אני אקריא לך? אם אני לא טועה, זה מצב נפשי שמאופיין בחריגות בתפיסת המציאות. זה קושי של תפיסת מציאות. גם? כן, כן. וגם מישהו שעושה ככה מוזר עם העיניים. לא, לא. זה כל אדם עם הבנה בבריאות הנפש יגיד לך. אף בן אדם עם הבנה כזאת לא יגיד לך. גיא, תהיה איתי שנייה, תהיה איתי. בסדר? אתה איתי? ברור, אחי, מה, אני גנץ? די, תהיה איתי! אני איתך. גיא, הליכוד סתם ערכו קטע שגנץ עושה פרצוף מוזר, ועוד קטע שהוא מגמגם, ויאללה, כולם עכשיו בטוחים שהאיש לא שפוי. רגע, אז אתה טוען שגנץ בסדר? כן, אני נראה לי שהוא בסדר מאוד. אתה אומר שגנץ בסדר. כן. מה? ניכר שאתה בעצמך מראה תסמינים חמורים של מלכי גנוב, בטוח שגנץ לא משוגע. גם לא שם של מחלה. לא שם של תסמין. והתסמין המרכזי הוא, דקה, זה עמוד אחר. כן. שאתה, מה העניין? אתה לא יודע להבדיל בין מה שקורה במוח שלך למה שקורה במציאות שהיא הקמפיין של הליכוד. וזה עצוב מאוד. כן. וזה חבל מאוד. אז עכשיו אתה מנסה להדביק לי שאני משוגע. כמו שהליכוד עשו לגנץ, עכשיו אני משוגע. אני נותן לעובדות לדבר בעד עצמן. אתה תראה אותך, אתה מאבד את השתונות. אתה מדבר על איזה תוכנית זדונית של הליכוד להוציא את גנץ משוגע, אתה שמעת את עצמך? הנה, תראה. הליכוד סתם ערכו קטע שגנץ עושה פרצוף מוזר, ועוד קטע שהוא מגמגם, ויאללה, עכשיו כולם מבינים שהאיש לא שפוי, לא שפוי, לא שפוי. אוקיי, דבר ראשון, מה? דבר שני... כל הכבוד למי שערך את זה כל כך מהר וכל כך יפה. וואו. אין לי מושג איך עשיתם את זה. וואו. דבר שלישי, מה? מה? תראה אותך, תראה איך איבדת את זה. די, בוא נענו, אני לא משוגע, אתה עושה צחוק, מה, אתה דפוק, גיא, די. זה לא אני, זה אתה, תראה אותך, אתה לא עומד בלחץ, הנה, תראה. מה לראות? לא, יש עוד אחד, לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה, לא. אני לא משוגע. אתה משוגע. אני לא משוגע, נו, מה, אתה עושה צחוק, מה, אתה דפוק, אתה דפוק, אתה דפוק, אתה דפוק, אתה דפוק. קודם כל, באמת, אני מוקף במקצוענים. דבר שני, תקשיב, להמציא שגנץ לא בסדר, זה דפוק. במיוחד כשהליכוד יכולים פשוט לשים דגש על חוסר הניסיון שלו, על זה שלפני רגע הוא היה אזרח והוא לא היה היום בפוליטיקה, ועכשיו הוא רוצה להיות ראש ממשלה, רק על העדים של ההצלחה היחסית סבירה שלו כרמטכ"ל. אבל במקום זה, משום מה, בליכוד מעדיפים לצעוק שהוא משוגע. מה? לא, אוקיי, אתה אומר שהקמפיין של הליכוד צריך לשחרר את זה שגנץ משוגע. כן, כן, בוודאות, ברור.
אתה מעדיף שהקמפיין של הליכוד יחזור את הנפט הערבי? וואי, איזה משוגע, גנץ. גמור. לא, דפוק בשכה. איבד את הקלבסה. מבריג גמורות. לא איתנו, לא איתנו. טוב, גיא, הדברים ברורים בשלב הזה. תודה רבה לך. תודה, גיא. ואנחנו ממשיכים. תראו, השבוע היה שבוע לא פשוט. כמו שקורה לפעמים במדינה שלנו, אתם יודעים, רוב הזמן רגוע פה ושקט, אבל מדי פעם יש שבוע מתוח ומפחיד. והשבוע היה שבוע כזה, כשלצערנו גילינו שסטפן לגר כתב בחשבון האינסטגרם שלו שהוא עוזב לטוגו. כן, זה לא קל, זה לא קל. השבוע הזה היה ללא ספק שבוע שהוא הרבה יותר קומסה. פחות קומסי משבועות רגילים, הרבה יותר קומסה. עכשיו, יש גם הערכות לפיהן מדובר במתיחה שנועדה לקדם את השיר הבא של סטפן, אבל בכל זאת אנחנו ממליצים לתושבים להישאר במקלטים עד להודעה חדשה בנושא. כי אם זה לא הספיק, תושבי הדרום בילו עוד שבוע מורט עצבים במקלטים, וכמעט נגררנו למערכה כוללת בעזה. ואני יכול רק לדמיין איך הם מרגישים שם בדרום, כי לפני שבועיים אנחנו ביטלנו את שידור התוכנית בחמישי בערב, כשהתפוצץ נפץ בדיזינגוף סנטר, וכולם איבדו את זה לגמרי. ומה שעוזר במצבים כאלה, זה להתנחם בדברים היציבים בחיים. אנחנו יכולים לדעת בוודאות שבחדשות הולכים לשלוח צוות צילום, למצוא את הבן אדם הכי מזרחי בסדרות, ולשאול אותו אם הוא מפחד. אנחנו יכולים לדעת שאלפי טינג'רים הולכים לעשות צליל של הזקה בחדר המדרגות, בתקווה שתצא שכנה עם מגבת. וכמובן, אנחנו יודעים שבנט, ליברמן וחברים התראיינו בחדשות, והרמזו שביבי הוא בת. עם נחיתת ראש הממשלה, יש לתת לצהל את הפקודה לנצח את חמאס. אנחנו חושבים שמול החמאס צריכים לפעול הרבה יותר בנחישות. למשל, עכשיו צריכים לפתוח בסיכולים ממוקדים. למשל, צריכים לעשות מבצע נגד הנשקים האסטרטגיים של החמאס. מה שצריך לעשות זה כבר היום, לכל בתי המחבלים ביהודה ושומרון שרצחו בשנתיים האחרונות, להרוס אותם. מיד לטפל גם בהנהגה של חמאס בצורה תקיפה, לבטל את ההוראה השערורייתית שניתנה על ידי מערכת הביטחון לחיילים שלא יורים על משגרי עפיפונים. אני קורא לחזור באופן מיידי לסיכול בכירים ולפגיעה אנושה בכל תשתיות הטרור ברצועת עזה. כי אם אני לא בכיר, אף אחד לא בכיר. ביבי, יא בת, בנט צודק. כל מי שמטיס עפיפון צריך לקבל בראש. אפילו בלי קשר לטרור, בכלל. אי אפשר לתפעל את החרה הזה, ואתם סתם מוצאים את העיניים לכל האבות הכושלים שרצים 40 מטר בפארק הירקון עם בוב ספוג בתוך הפרצוף שלהם. בנט צודק. כאילו, לא, הוא מטורף. אבל הוא צודק בזה שהוא מטורף. כי מה אכפת לו להגיד? ומה אכפת לליברמן להגיד? הם הרי יודעים שהם לא אלה שצריכים להחליט אם לצאת למלחמה קשה או לא. ושלהגיד, בוא ניכנס בהם, זה נשמע הכי טוב. אפילו אשתו של בנט, גילת, תקפה את ביבי. היא כתבה בפוסט בפייסבוק שהוא נותן לאויב לצמוח. וזאת כנראה הייתה הביקורת שהכי השפיעה על ביבי, כי שרה שאלה אותו אחרי זה, למה אתה מופיע בפוסט של אישה אחרת? ובאיזה קטע עדיין אין לנו חשבון פייסבוק משותף? ונכון, נכון שזה בסה, שיש פוליטיקאים שסתם מבקרים כל החלטה, כדי להראות שהם יותר קיצוניים, אבל לפחות יש את הצד השני שיאזן את הביקורת ויתמוך בראש הממשלה כשזה מגיע לו, כמו בפעמים האלה שהוא לא עושה עסקים עם בני דודים שלו ויוצאות לו עסקאות עם בעיות התפתחותיות. כי אם ביבי, אם ביבי הגיב באיפוק וניסה למנוע מלחמה, אז אפשר רק לצפות שהצד השני, האופוזיציה לממשלת ימין, נגיד אבי גבאי וטל רוסו, שבבירור מאוכזבים מהגלידה שהם קנו הרגע, אפשר רק לצפות שהם יתמכו בעמדה מתונה ולא ברקוטוריקה מתלהמת, נכון? התוכנית שלנו היא מאוד ברורה. היא אומרת לנרמל את עזה, והיא אומרת לפגוע חזק שצריך לפגוע חזק. מה שאנחנו רואים היום, זה לא מנרמלים את עזה ולא פוגעים חזק. גם לעשות את ההפרדה עם האוכלוסייה, מצד אחד את הנושא, מצד אחד את הנושא של הפגיעה בחמאס בצורה יותר חזקה, ויש הרבה צורות יותר חזקות, לא רק עם מפצצות. רגע, אז אני לא מבין, בשביל מה אז קניתם וניליה? אם אתם לא אוהבים וניליה, אז בשביל מה סתם בכוח? וגבי, מה אתה מנסה לחרמן אותנו על לפגוע חזק? זה לא התפקיד שלך במלחמה. אתה אמור להיות הצד שמבין שהכי חזק, זה לא זוהר כמו שזה נשמע. איך אתה אמור להבין את זה? אולי להסתכל שמאלה ולראות את הבן אדם הכי חזק והכי פחות זוהר שראית בחיים שלך? אולי?
אולי, וגם בני גנץ, שכתב בטוויטר שצריך להגיב בתוקפנות ובכוח, ושביבי נכשל כשהוא לא עשה את זה, ובגלל זה קיבלנו טילים על השרון. בני, מה אתה עושה? חשבת לרגע מה יקרה אם חס וחלילה ביבי יקשיב לך? אתה מבין שיקראו לכולכם למילואים וישאירו לכם רק את יאיר? ואפילו אין לו יוניקלו! אין לו יוניקלו! יש לו סתם מעיל חום שלא יכול לנצח מלחמות. ואני מבין שאתם רוצים לנצח את ביבי, אבל אני חושב שהדבר האחראי לעשות זה להגיד, אני לא מסכים עם ביבי על כלום, אבל בניגוד לבנט וליברמן, אני שמח שהוא נוהג באחריות ובוחן את כל האפשרויות שאין לו מלחמה, כי צריך לנהוג באיפוק ובמחשבה ולשקול את כל הצעדים, לפני שבן אדם עושה דבר קיצוני כמו לקחת את הדברים שלו לטוגו. מה זה? אתה לא יכול, יש השלכות למעשים שלך, סטפן. ואנחנו נצא עכשיו לכמה חסויות קצרות, וכשנחזור נדבר על מירי רגב, שאמרה שהשמאלנים לא אוהבים מזרחים, ועל אבי גבאי, שטען שביבי לא אוהב מזרחים, ולא הייתה ברירה כדי לקבוע מי צודק, היו חייבים לחתוך ילד תימני לשניים. וככה אני הגעתי לפה. קצת חסויות וחוזרים. שחזרתם, זה הזמן להגיד שהמונולוג המרכזי שלנו זמין גם כפודקאסט באפליקציית כאן אודי, ויש לנו גם עמוד פייסבוק, ואת הפרקים המלאים אפשר למצוא ביוטיוב של כאן 11, אתם פשוט צריכים להיכנס ליוטיוב ולחפש עם הדרדסית אבא גרגמל. כותב יפותר על זה, כותב יפותר. הנושא המרכזי שלנו הערב הוא המאבק על הקול המזרחי. כי כמו בכל מערכת בחירות, גם הפעם יש התעסקות בקול המזרחי. כי הקול שלנו, קשה שלא לשים לב לקול שלנו. אם הייתם בקריוקי פעם, אתם בטח יודעים. ובכל מערכת בחירות מחדש, הנושא המזרחי עולה. בכל פעם שיש בחירות, עולה שאלה למי המזרחים הולכים להצביע. זה התחיל מבגין, שהגיב לגזענות של נאום הצ'חצ'חים של דודו טופז. זה המשיך בשימון פרס, שצעק על מפגינים בבית שמש ועל התנועות המזרחיות שלהם. ואפילו בבחירות הקודמות, עם, אני חושב, יור ועד בית של מישהו שאמר קמאות או משהו כזה. כולם השתגעו, אבל העובדה היא שכל פעם מחדש כולם מחזרים אחרי הקול המזרחי. כשיש בחירות, אנחנו לא עתים. אנחנו ממליכי המלכים. עוד במרוקו היינו ממליכי המלכים של המלך. וכשאני ניגש לבחירות האלה, אני שואל, מי רוצה לקבל את הקול המזרחי המתוק שלי? זה ביבי? ראש הממשלה פרסם פוסט עם נבחרת הליכוד. תמונה. רק גברים, תמונה. בוא נראה אותה. עכשיו, סליחה, איפה השרה מירי רגב? איפה השרה גמליאל? איפה הנשים? עכשיו, אני יודעת כמה נשים חשובות לי בכנסת, ופתאום אני רואה תמונה כזאת, בלעדייך, בלעדי השרה גמליאל, כאילו אני שואל למה. קודם כל, אני חושבת שהתמונה הזאת... אני מחדד את השאלה, אולי ראש הממשלה הבין שאת גורמת יותר נזק מאשר תועלת, ולא הזמין אותך? אתה לא מחדד את השאלה, אתה סתם בא לחמם. אתה מחמם את השאלה. תני לי לחדד את השאלה. יכול להיות ששמעתי את ראש הממשלה אומר, זובי, אני מזמין את מירי לבאולינג, תגידו לה, אין מקום באוטו, רק מחדד את השאלה. אבל ברשותך, אני אחדד את השאלה. יכול להיות שאחרי 4 שנים, מירי, שאת מדברת על אפליה כלפי מזרחים בתרבות, בתקשורת, בבתי המשפט, בשמאל, פתאום מצאת אותה בליכוד, בתמונה הזאת שנראית כמו יום גיבוש קוקלוקס קלן, סניף ירושלים? באמת. לא, כי תראו עכשיו איך המעבד של מירי עובד הרבה יותר מדי קשה, כשהיא לא מצליחה לגשר בין הרצון שלה להפגין נאמנות עיוורת לביבי, כמו שהיא מאמינה שהציבור מצפה ממנה, לבין הרצון שלה להצביע על גזענות כלפי מזרחים, כמו שהיא מאמינה שהציבור מצפה ממנה. לא, אני חושבת שראש הממשלה, הוא גם הסביר לי את זה, הוא התקשר אליי להגיד לי ש... תראה, ראש הממשלה והליכוד עשו כנראה סקרים. לליכוד יש כרגע משימה אחת, להעביר את אותם מתלבטים מהמרכז שמאלה לימין. זה לא סוד. מה זאת אומרת הסוס? שנייה. זה לא סוד שהדפוס, ההצבעה בחברה הישראלית, הוא דפוס הצבעה לגברים אשכנזים מהשבט הלבן. מה? שנייה, כן, שנייה, שנייה. עכשיו, כשאתה מבין את זה, אז הם שמים
את השביעייה שחושבת שתביא את אותם קולות מהמרכז שמאלה לימין. אני, תודה לאל, שמחה שהליכוד, דפוס ההצבעה בליכוד הוא שונה. כי העובדה היא, כי העובדה היא, שבמשך 10 שנים אני ממוקמת במקום החמישי בפריימריז. זה אומר שיש מודעות מאוד גבוהה בקרב מתפקדי הליכוד לעשייה הנשית, לעשייה גם בתחום המזרחי. כן. אגב, הדבר הכי בעייתי ברובו רגב, זה מגיע בלי אחריות. בכלל, בלי שום אחריות. עכשיו, היכולת של מירי רגב להמשיך להתנהג כאילו הליכוד היא המפלגה של המזרחים, כשהיא באותה נשימה טוענת שביבי הסתיר את המועמדים המזרחים שלו בגלל המזרחיות שלהם. היכולת הזאת היא מדהימה, באמת. עכשיו, מראיינים קצת יותר חדים, אולי היו מצליחים לעלות על השקר הזה ולהצביע עליו, אבל אני לא יודע אם שרון גל הוא הבן אדם שיודע הכי טוב לזהות מתי מישהי משקרת לו. לא יודע... בתחילת הרעיון מירי הציגה את עצמה בתור מקימי אינדיג. עכשיו, יותר מהכל, השקר שלה מוכיח עד כמה הדיון סביב הדתיות בישראל הוא שטחי. כי אני חושב שזה מאוד חשוב לדבר על אי השוויון בין אשכנזים למזרחים. כשאנחנו נתקלים בגזענות מערכתית שהתחילה עם קום המדינה ובמובנים רבים קיימת גם היום, אל תטעו, אני הראשון שצריך להגיד שצריך לעשות מזה קריירה. לדבר על זה, סליחה, לדבר על זה. לדבר על זה, אבל... הדיון הזה צריך להיות דיון חכם ומנומק, ולא סתם עוד נושא שאנחנו אמורים להחליט בעזרתו אם ביבי הוא טוב או רע. והמזל הוא שבדיוק באותו זמן ששודר הרעיון הזה של מירי אצל שרון גל ורני רב, בדיוק באותו זמן רוני מנה התארח אצל אופירה וברקו. כן, זה היה היום הכי גרוע בחיים שלי. אני בכיתי איזה חודש. והוא סיפר שם על שיחת טלפון שהוא לכאורה ניהל עם ביבי ושרה, והוא הצליח לגעת בנושא הדתי בצורה מנומקת וחכמה והגונה ורגישה. יום שישי בבוקר הוא צלצל אליי ואמר לי בכל ה... אני לא רוצה לחכות אותו. תגיד לו, תחכה. איך אמר, רוני, אנחנו לא פוחדים. ואז היא לקחה את הטלפון ואמרה, פרנקים, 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 כל המרוקאיות... הן עוזרות בית, והן יכולות רק להיות עוזרות בית, העוזרת בית הזאת. זה מה שהיא אמרה? אני הרגשתי מושפל באותו רגע. כן, עד היום הוא סובל ממנה דיפרסיה. זו מחלה מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. תקשיבו רגע, וואו, זה לא קרה. לא, השיחה הזאת שהוא תיאר היא לא התרחשה. כי גם אם שרה גזענית, ויש כמה ראיות יותר חזקות לזה, אבל גם אם היא גזענית, אף אחד לא צועק את הגזענות שלו ככה ברמת הכותרת. נראה לכם באמת ששרה לקחה את הטלפון וצעקה פרנקים, פרנקים, פרנקים? מה, היא מנסה לזמן שד? מה נראה לכם? כל המרוקאיות הן עוזרות בית, כן? מה זה, מאתר jokes.co.il? מאיפה נראה לכם? איזה שטויות. עכשיו, הייתם מצפים שמול השטחיות של מירי רגב, מישהו ינסה לנהל את הדיון על גזענות בצורה מעמיקה, להביא נתונים ולייצר הזדהות ולהצביע על נקודות שבהן אנחנו עיוורים לגזענות שלנו, או על נקודות שבהן מדיניות ממשלתית יכולה לייצר אי שוויון, לא יודע, משהו, מישהו, בני גנץ, או יאיר, או אבי גבאי, אתה אחד מה... איך זה נקרא? פרנקים, פרנקים, פרנקים. כן, זה. מה אתה יכול להגיד על המתח הדתי בישראל? אני בטוח שאתה תצליח להתעלות מעבר להתייחסות הכי שטחית של מי היה באיזו תמונה, ולייצר אמירה עמוקה וחכמה ומרעננת על האופן שבו אנחנו כחברה צריכים להתייחס לגזענות שבתוכנו, נכון? אתה ראש מפלגה ואתה מזרחי. כן, אוקיי, לא... לא דרך מקובלת להתחיל שיחה, אבל רלוונטי במקרה הזה, אי אפשר להגיד שלא. כן, רינה, התחלת להגיד. הייתה ביקורת מאוד גדולה על הליכוד ועל התמונה של ראשי הליכוד, שהם כולם אשכנזים ומזרחים. עכשיו, למה אני שואלת אותך את זה? כי רוב הציבור המזרחי מצביע לליכוד, לנתניהו, ולאותה נבחרת, כמו שאמרו, לבנה והאשכנזית. אני לא מבין מזרחי שמכבד את עצמו, שמכבד את ההורים שלו, את המורשת שלו, את זה שההורים שלו קיוו יום אחד להיות שווים במדינת ישראל, שחושב שהילד שלו שווה וצריך להיות שווה, וחושב שהילד שלו צריך לחלום להיות ראש ממשלה במדינת ישראל. כל מזרחי שחושב שהילד שלו צריך לחלום להיות ראש ממשלה במדינת ישראל, לא יכול להצביע למשפחת נתניהו. מצטער, אבי, הילד שלך לא יהיה ראש ממשלה, אבל זה לא כי הוא מזרחי, זה כי גם הוא יפסיד לביבי. מה נראה לך? אתה חושב שביבי הולך לתת למשהו כמו זקנה להדיח ראש ממשלה מכהן?
אבי, זה ביבי. הוא יכול לגבור על יצורים מיתיים שהקיום שלהם הוא כמעט אגדה, כמו גנרל תלת ראשי ותימני שמן. נראה לך שביבי הפסיד לזקנה? תימני שמן הוא ניצח, אני אומר לך. הנבואה דיברה עליו מאות בשנים, על מה אתה מדבר? חוץ מזה שאני לא מבין את הטענה שלך עד הסוף. כי התמונה הזאת היא אכן תמונה בעייתית, שאפשר לפרש אותה כגזענית, ואני חושב שזאת פרשנות חשובה, אבל זאת פרשנות. אם יש מזרחים שלא נעלבו מהתמונה הזאת, ועדיין חושבים להצביע לליכוד, מה אתה מנסה? לשכנע אותם להיעלב? אני חייב להגיד, זה נשמע לי כמו הדבר הכי אשכנזי שאפשר לעשות. ודווקא... דווקא בתור ראש מפלגת העבודה, שבעצמה הייתה המנוע שמאחורי הגזענות הממוסדת שאת הפירות שלה אנחנו אוכלים עד היום, דווקא אתה יכול להרים קמפיין שמדבר על גזענות ומסביר מה צריך לעשות כדי שהיא תעבור מהעולם. איפה הקמפיין הזה? נתניהו על חיילי חטיבת גולני. הם בסדר, כל עוד יש להם קצינים לבנים. נתניהו מוציא את המזרחים מהתמונה. פעם גזען. תמיד גזען. זה מה שהבאת? ציטוט משנות ה-70? אתה יודע כמה גזען היה מותר להיות בשנות ה-70? בונה, אני הייתי שוביניסט עד לפני שנתיים, הזמנים משתנים, אבי. אני הפסקתי להיות טרנספוב בשלישי שעבר. הכל נע קדימה. באמת, לא יכול להיות שהמסר שלך בנושא גזענות הוא תמונה מ-2019 וציטוט משנות ה-70. כי כשאתה מתייחס רק לאמירות של ביבי שאמורות להעליב מזרחים, אתה לא באמת מתייחס לגזענות באופן שיאפשר לכולנו לקיים דיון מורכב ולפתוח את הראש. אתה סתם בא להעליב. גם אתה בא לחמם. סליחה, אתה בא לתגן. אתה בא לתגן אותנו על ביבי. כמו שמירי רגב רק באה לתגן אותנו על השמאל. והמחשבה של פוליטיקאים, כאילו הדרך לדבר על גזענות היא רק להפעיל מניפולציות רגשיות על מזרחים, זאת מחשבה כל כך דפוקה. כי במקרה הטוב, המחשבה הזאת נובעת מזלזול באינטליגנציה של מזרחים, ובמקרה הרע היא נובעת מחוסר הבנה מוחלט של מה זה גזענות. וזה לא נראה לי המקרה עם מירי רגב, כי... כאילו, גזענות אני חושב שהיא מכירה. הסודנים הם סרטן בגוף שלנו! רוחי לירזה יא חיינה. עם הכיסא, תעשו לו יום הולדת, אחד, שניים, שלוש, ותעיפו אותו לעזה. הנה, אתם רואים? מירי רגב היא לא גזענית, כי יש בתמונה הזאת נשים מזרחיות. ואבי גבאי. את אבי גבאי אי אפשר להאשים בזה שהוא מזלזל באינטליגנציה של המצביעים המזרחים שלו. אם זה מה שהייתי רוצה לטעון, הייתי צריך להביא, לא יודע, סרטון של אבי גבאי מחרטט באופן מופרע לגבי אורח החיים המסורתי שלו. חרטוט שהוא כל כך קיצוני, שברור שהוא נשען על ההנחה שכולם חוץ ממנו מטומטמים, והרי אין לי סרטון כזה. נכון? גבאי אחראי על ניסוח אחת התשובות הכי מבריקות ששמענו, ממישהו שנשאל, האם הוא אוכל כשר? אני אוכל גם כשר, בוודאי. בוא, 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 רגע, שנייה, בוא. וואו, אתה אוכל גם כשר? את מי אתה חושב שאתה מחרטט? לא, לא, אוקיי. אם היית מראיין מישהו לעבודה, והוא היה אומר לך שהוא בין היתר שוכב עם נשים גם בהסכמה, היית עוצר שם? טוב, לפעמים זה בהסכמה, זה בסדר מבחינתי. ותקשיבו, אני לא אומר שזה לא חשוב להצביע על התבטאויות גזעניות או על תמונות שיש בהן מימד של גזענות. זה חשוב, זה אפילו קריטי. בכלל, אם לא תהיה גזענות, אני אהיה מובטל. אז הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות בשביל שוויון כלכלי למזרחים, זה להיות ממש טיפה גזענים כלפינו. אבל אני יודע שלפוליטיקאים אכפת מגזענות כלפי מזרחים, כשהם לא יפנו עם המסר שלהם רק למזרחים, ורק לרגשות כמו אלבון והשפלה. כשהם יראו איך פוגעים באופן שיטתי באוכלוסיות שלמות ובאנשים בודדים, כשגוזלים מהם את החופש להיות בני אדם פרטיים, אז אני יודע שבאמת אכפת להם מגזענות. רק שהם יודעים שברגע שהם ידברו על המהות של גזענות, הם יצטרכו להתייחס לעוד סוגים שלה. נגיד גזענות כלפי סודנים או אתיופים, וכאילו, בואו, אלה אפילו יותר גרועים מהפרנקים. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה, לילה טוב.